לגדול בידיים טובות. תודה רבה לקהל המשגע, ואני בטוחה שכל אחד מכם יודע שכמו שחישוק עגול הוא עגול ולא יכול להיות משולש, כך גם יובל שלנו ממש תמיד מבולבל ומוכשר במיוחד. והיום החישוק ויובל במופע מאוחד. אז קבלו את מופע ההולה הופה מעולל של יובל והחישוק המגולגל. כמה טוב לראות אתכם, להופיע בפניכם. אז קדימה, חברים, אנחנו מתחילים. בוגי בוגי אוללה, בוגי בוגי אוללה, טרילילי וטרללה, טרילילי וטרללה. הולקה לבום טרח, הולקה לבום טרח, שמח לי כל כך, שמח לי כל כך, שמח לי כל כך. ילדים וילדות, גבירותיי וגרביונותיי, אנחנו מתחילים במופע המבולבל של יובל! רוצים לראות עוד מופעים? לחצו כאן. לרשמה לערוץ? לחצו כאן.